אז איזה הורה בחרתם להיות? זאת שאלה טובה, אני יודע. מי מאיתנו שכבר הילדים שלו עברו את גיל ההתבגרות? מי מאיתנו שהילדים שלהם ממש עושים צעדים ראשונים בין פעוטון להתבגרות וכו' וכו'? בקיצקוץ, מה נאמר? ההורה שבחרתי להיות הוא אולי התפקיד הקשה ביותר שיש לנו בחיים, ועכשיו ספר שהגיע אלי לפני כמה שבועות, זה השם, ההורה שבחרתי להיות, צרור מכתבים להורים, שני הורוביץ חתומה עליו, היא יועצת, מרצה, מאמנת מוסמכת להורים וילדים, אבל אולי החשוב מכל היא אם לשלוש בנות, שלום רב שני. שלום גבי. את מה מיישמת על הבנות מה שאת כותבת להורים האחרים? בוודאי, בוודאי. הלמידה הגדולה ביותר זה מתוך ההורות, הניסיון איתן, וכמובן גם המקצוע, אבל באמת נפח גדול מזה זה מתוך הלמידות שלי שעשיתי מההורות. אז זהו, אני מבין שאת עצמך עברת מסע אישי כואב ועצוב, נכון? כן. בילדותי, לפי איך שאני רואה את זה, סבלתי די רבות מחוסר נוכחות של הוריי, מחוסר תשומת לב, והמון שנים כשרציתי להביא ילדים לעולם, פחדתי להביא ילדים לעולם, שהם לא יסבלו, שהם לא יעברו את אותן חוויות שאני עברתי בילדות שלי. זה קשור לעובדה שגדלת בקיבוץ? לא, לא, אני לא חושבת. יכול להיות, אתה יודע מה? לא, זה היה יותר מדי מהר להגיד. מי יודע? לא, כי גם אני גדלתי בקיבוץ. אצלי זה, אני חושב, היה הפוך, אבל זה בדיוק... אני חושב, זו הטענה המרכזית שלי, שבסופו של דבר זה לא תלוי בקיבוץ, זה תלוי במשפחה שבה גדלת. לא משבי דיוק, תלוי בהורים, ולא חשוב מה המסגרת. אבל אני חושבת שהמסר העיקרי בספר הזה, בגלל זה אני אומרת, ההורה שבחרתי להיות, שלא משנה באמת מה היו חוויות ילדותך, מה היו חוויות העבר שלך, וגם אתה יודע מה גבי, לא משנה גם איך ילדך מתנהג ומה הוא עושה, הכל, אבל הכל תלוי בך ההורי. אוי, כמה אני מסכים איתך. התגובות שלך, חוויית ההורות שלך, העשייה שלך והאמרות שלך, הכל תלוי אך ורק בך. אני כל כך מסכים איתך, ואני כל כך מטיף לזה בכל הזדמנות, וזה בדיוק העניין. תמיד אפשר להגיד, אכלו לי, שתו לי, אבל זה לא משרת שום דבר. כך אחריות. ואת בעצם כותבת כמו מכתבים קצרים ותמציתיים, עם דוגמאות וסיפורים אישיים במהלך הספר, אז בואי ניקח 2-3 דוגמאות, בסדר? כן, ווטר, אני רק לציין שיש שם, הספר בנוי מצרור מכתבים, כמו שאמרת, והוא מטפל כמעט בכל סוגיות ההורות שההורים נתקלים ביום-יום עם ילדיהם. ילד לא רוצה, תמיד אומרים לי, ילד לא רוצה לעשות שיעורי בית. כן, ילד לא רוצה לעשות שיעורי. אז קודם כל, כשהילד אומר לא רוצה, אז תמיד יש מין, התגובה שלנו כהורים באוטומט היא התנגדות. מה לא רוצה? אתה חייב לעשות, זה רק דוגמה אחת, כן? זה יכולות להיות הרבה דוגמאות. אתה יודע, גם דברים שלא רוצים צריך לעשות, אבל מה שאני רוצה שתשים לב ושהמאזינים ישימו לב, שהרבה פעמים הלא רוצה של הילד, ההורה לוקח את זה באופן אישי. ואז קיימת התנגדות, והוא מגיב מתוך כעס, מתוך עצבים, מתוך תסכול. ההזמנה שלי להורה היא לדעת שזה תפקידו של הילד. להגיד אני לא רוצה. והתפקיד שלך זה להתמודד איתו כמו שצריך. בדיוק, ולהגיב מתוך מודעות, לא לקחת את זה באופן אישי. אמרת לילד לחזור ב-12 מהמסיבה, חזר ב-2. כן, אז להגיד, כמובן לאסור או לא להסכים, אבל משנה לא מה אתה אומר, אלא איך אתה מרגיש לגבי מה שאתה אומר. זאת אומרת, אם הרגשות בפנים של ההורה הם רגשות של כעס ותסכול ועצבים, אתה מאבד את הילד כשאתה מגיב אליו מתוך כעס ומתוך עצבים, אבל כשאתה מגיב מתוך אהבה ומתוך קבלה, מתוך הבנה, שברור שהוא יחזור ב-2, הרי הוא ילד. התפקיד שלו זה גם לנסות ולעשות את מה שאתה אגב עשית כשאתה היית ילד, אבל שכחת. נכון מאוד. להעניש או לא להעניש? להעניש או לא להעניש. אני אומר לא בכלל גורף, אבל אני קיצוני בעניין הזה. תראה, אני מאוד משתדלת... לא להגיד כן או לא לדברים, כן או לא, נכון או לא נכון, צודק, לא צודק, כי אני כל כך מאמינה שההורה אין כמותו יודע מה נכון לילד שלו, כמו כן אין כמותו יודע מה נכון עבורו,
ולכן ההורה צריך לחשוב מלכתחילה, מה חשוב לי בסיטואציה הספציפית הזו, מה חשוב לי להעביר לו, איזה מסר, והאם על ידי האנישה הספציפית שאני בוחר אני מעביר את אותו מסר. אנחנו נחזור אלייך שני, בלי קשר לספר או עם קשר לספר, כי ממש כיף לדבר איתך וזמננו פשוט הסתיים. אוקיי, גבי. אבל אני מבטיח שנחזור. הספר הוא נהדר, הוא כתוב פנטסטי, הוא חכם, והוא בדיוק מתאים להורים, אגב, בכל גיל. להורה שבחרתי להיות, צור מכתבים להורים, את שני אורוביץ, היה ממש לעונג. תודה, גבי. קצת קצר, ואנחנו מבטיחים לחזור. בסדר גמור, תודה. להתראות, ביי ביי.